זה ישן כבר. אנשים עייפים אחרי עבודה, מה אתה חושב? מה אתה חושב? עייפים, עייפים, עייפים אך מרוצים. כולם עייפים. למה? הלו. בדיוק. רוזי. זה... למה היא צריכה את המצלמה? לילדים, לילדים. בסדר. חגי, אתה לא מוחק את התמונות של התינוקות שלי. אתה לא מוחק. זה את שזה. התמונות של התינוקות. אני מחקתי. זה. אני רק לקחתי בצלם, זה הכל. אבל למה רבים ככה? שקיות גדולות. אני חושב שיש לנו במולה, אני נלך לצד השני. נו, זה לא קורה מצלמה, אתה רואה את האמת עכשיו, נו, יאללה. הנה המצלמות. לנושי שלי. מי שלי? שי, אילן. אבל לא הבנתי. היי, תראה, סירה, מגזימה, אבל לא מבטוחה. וואי. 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 לנושי שלי. וישבי לכתוב לך מילות ברכה. מוחין ליבי וידיי שרויים בסערה. המוח חושב על מילים רבות ויפות, והיד המספיקה לשאת בנטל המלאכה. אז פשוט אומר לך מהלב כמה אותך אני מעריצה, את יופייך ופועלך. את ילדה שלי מקסימה חרוצה, אוהבת לאהוב ואוהבת לעזור לכל דורש. משקיעה בכל דבר ולא מקבלת כישלונות והבנה. יכול מאוד להיות שלצערי יש לי יד בדבר. כי תמיד דרשתי ודרשתי ולפעמים קצת יותר מדי. בלי לדעת להרפות. אני מתגעת כי היית מתמסרת בלי להרגיש שמבקשים ממך יותר מדי עד שנהיה מאוחר. השקעת את כולך בלימודים, בשימור המשפחה ובארוחות חגיגיות. אבל זכרי ללמוד מטעויות של אחרים, מותר לפעמים גם לנוח, לקחת פסק זמן, לדאוג קצת לעצמך ולא תמיד להצליח. את בסך הכל בן אדם. את יפה, חכמה ומוכשרת. את חיי נתתי ואתן למענכם כדי שתהיינה מאושרות ומוצלחות. אני מודה לפעמים, אני טיפטיפונית, מתערבת מדי, אבל רוצה אני להאמין שיודעת את שהכל מאהבה. אומר השיר, אוף גוזל, חתוך את השמיים. אך אל תשכח, יש נשת בשמיים. שקל, בוכה, אני צוחקת. נו, מה עם יד? זה השלי. פרשת כנפיים ואהבת. גם אם נראה שזה ביחור שלי זה לא קל. אך זכי לא לשכוח. חכי, אפשר להתפטל שוב. אך זכי לא לשכוח, בשבילך אני היונה הכי גדולה. מכל נשר בשמיים, ויהיה לצידך לעזרה, ונשר לפנייך. מגינה ותוקפת את כל מי שיפגר לך בדרך. זכרי את מעלותייך, להתעצמי מהן, ואת חודשתייך בלי לנצל. אל תוותרי על עצמך, אך לעצמך תוותרי. מאחלת לך אני שתדעי ליהנות מכל מה שתבחרי ותצליחי בכל. דאגי למצוא שיהיה לצידך אנשים שידעו לאהוב אותך, ולהעריך ושידעו לטפל בך ולדאוג לוותר לך וגם לפעמים להתעקש. ואת כל אלה תדעי את להעניק גם לעצמך. אוהבת וגאה אימא. Thank you.
יש אדרן, אדרן? מאמי, את רוצה טישו? תן לה טישו. אז מגן, מגן, אתה לא חיבה. דידי מלוסי. מה לי, כל הכבוד. קחו לכם. אנחנו יכולים להנקלט עכשיו פה. סליחה, זאת אני. In honor of Ilanit, dear Ilanit, we are so proud of your academic achievement in receiving your degree. You have given us so much pleasure. The door is now open to you to further your career in your chosen field. We organized this evening to show our appreciation and our gratitude to you for all you have achieved and not under easy circumstances. You have combined working and studying in a manner that makes us all proud. We hope that you will continue to be a joy to the family. Love to you from all of us and wish you success in your career. רק רגע, אני אקפוץ מהחלון. יש לך את העזז. רגע, יש עוד... קפוץ מהחלון, אני עוד מעט נביא. לא, אני מגן לי. לימור? ידי מנוסי, רגע. סליחה? ידי מנוסי, כתב את זה. באמת, מי זה? תדעי לך שכל מילה... מה? זה בדיוק נכון. מה? תופעת... כל הכבוד. זה חשב שצריך להביא... לעזור עם... כן. עם תואר... הלאה! מה? אני שמחה שאתם מעריכים את מה שעשו. נהנה? נהנה, כן. בואו לבד יבוא גם הכסף. חיים עזרה? היא הולכת... היא צריכה עזרה. אני רוצה שאתה... ותמיד היה לו תחליף ככה בראש שהוא רוצה לאפות את הבשר הזה. אני ואני בלראות. זה הולך לאיזה סדנה בישראל. בוא להעדיף שהיו בראש השניות. ובא איזה מישהו מבלגיה. אבא, אני רוצה שתהיה לי תמונה אחת, אבל לא כזאת.